שלום לכולם. רבים מאיתנו תוהים כמה הם רצים, איזה מרחק בקילומטרים. לא לכולנו יש שעון עם דיבה שמודד מרחק. אז יש לזה פתרון קל ופשוט. אתר schwungmap.co.il. נכנסים לאתר. שלב הראשון, מכניסים את הכתובת ממנה רוצים להתחיל לרוץ, ולוחצים על חלון, על כפתור חיפוש, search. יפה. הנה הנקודה הזו שאני רוצה להתחיל ממנה לרוץ, רחוב המגזולה 6, תל אביב, אספר לכם מי גר פה. ואז מה שאני עושה, אני הולך בצד ימין, יש פה הרבה הרבה כפתורים, אחד מהם זה התחל מסלול. והפעולה כדי למדוד מרחק, נורא פשוטה. יש לי נקודה, יש לי נקודת הזינוק, ואני מקליק. תוך כדי הקלקות, אני מסרטט את המסלול. הנה הגעתי לכיכר אתרים, יורד לחוף הים, הנה בריכת גורדון. ותוך כדי שאני לוחץ, מקליק ומסרטט את המסלול, אני גם מקבל את מספרי הקילומטרים. ואני ממשיך לרוץ, מגיע לנמל, מגיע אל היוגה, הנה הדק המפורסם של הנמל, והנה הגעתי ל-TLV, והגעתי לשפך הירקון, ממשיך לרוץ, רץ, ממשיך ישר, חוצה את הכביש של הירקון, ממשיך לרוץ, אני בגדה הדרומית של הירקון, הנה הגעתי לגשר אבן גבירול, ו... יפה. הגעתי לדרך חיפה, גמרתי 5 קילומטרים, ועכשיו אני רוצה להסתובב ולחזור. מה שאני עושה, אני לא מסמן את כל המסלול מחדש, יש פה כפתור במיוחד בשביל זה. מסלול חזרה. מקליק. ואני חוזר בחזרה, ושימו לב, מספרי הקילומטרים מסומנים כבר. יפה. כמו כן, אני יכול לשים כל כתובת בארץ, ככה להגיע לנקודה שאני רץ בה. מה שנשאר לי זה, לאחר מכן, פשוט לשמור את המסלול באופן הבא, לחץ על שמור מסלול, והנה, קישור למסלול. בבקשה, הנה המסלול שלי. אני יכול לשמור את הקישור, לשלוח אותו למי שאני רוצה. וזהו, מה שנשאר לנו זה לצאת לרוץ. להתראות.